שולמית אלוני, ברכות חמות. יוסל ברגנר נולד בווינה בשנת 1920 כבנו של המשורר מלך רביץ' ואחיינו של הסופר הרץ ברגנר. ילדותו עברה עליו בבית רוכש תרבות, הגות ואומנות. כשהיה בן 17 היגרו הוריו לאוסטרליה, שם למד יוסל אומנות. יוסל שירת בצבא האוסטרלי במלחמת העולם השנייה, ולאחר המלחמה הקים קבוצת ציירים שעסקה בציור ריאליסטי חברתי. בשנת 1950 עלה ברגנר לישראל, ויחד עם אשתו הציירת אודרי השתקע בצפת. ב-1957 עבר לתל אביב, ובה הוא מתגורר עד היום. ברגנר הוא אומן פנטזיה וריאליזם. ציוריו עשירים בסימבוליקה ומותירים ביד המתבונן רצון לחקירה נוספת, מחשבה וסקרנות. בציור שלי, מה שאני מפחד בעצם יוצא. אני בעצם בן אדם לא כל כך שמח, אבל בחוץ יש חומור, בפנים יש בעיות, הבעיות אני מצייר. ואם אני רוצה למכור משהו, אני מצייר פרחים, כאילו בלי בעיות. ב-1974, במסגרת שיתוף פעולה עם החוג לאומנות של האוניברסיטה, צייר ברגנר יחד עם הצייר הארי וייס ציור קיר גדול בבניין הראשי של האוניברסיטה בשם מחזוריות של גירוש ושיבה. מלבד ציורים, עיצב ברגנר תלבושות ותפאורה לתיאטראות שונים בישראל ועבד בצמוד למחזאי ניסים אלוני. בשנת 1980 הוענק ליוסל פרס ישראל לאומנות. והערב הוא מקבל מאוניברסיטת חיפה תואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד. יש לי את הזכות להזמין את האומנית והיוצרת, ידידת האוניברסיטה, גברת סוריה נזריאן, ואת כבוד ראש העיר חיפה, מר יונה יהב, ללוות את יוסל ברגנר למרכז הבמה להענקת תואר דוקטור לשם כבוד בפילוסופיה. נשיא אוניברסיטת חיפה, מר עמוס שפירא, ורקטור האוניברסיטה, פרופסור דוד פרג'י, יעניקו כעת את תואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד, לצייר יוסל ברגנר. דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד מוענק בזאת ליוסל ברגנר בהוקרה להצטיינות, מקוריות ויצירתיות בתחומי האומנות החזותית שהפכה אותו לאומן בעל שם עולמי. על תרומתו רבת השנים לתרבות ולאומנות בישראל, אם באמצעות תערוכות איור ספרי ילדים או עיצוב תפאורות למיטב המחזות בתיאטרון הישראלי. תרומה שהפכה אותו לאחד מעמודי התווך של התרבות המקומית, על כך שסיפור חייו האומנותו משקפים את ההיסטוריה הייחודית של העם היהודי, על הטלטלות שלו ועל התקומה שבו. אתם מוזמנים לחזור למקומותיכם. בואו נצפה בדבריו של דוקטור יוסל ברגנר לרגל קבלת התואר דוקטור לפילוסופיה בשם כבוד. מקבל דוקטורט, וזה התחלתי לחשוב, אמר דוקטורט, דוקטור על מה? על כבוד. זה כבוד גדול, אבל כבוד זה גם כבד. הייתי בטוח שאני יכול לכתוב מרשם, מפני שכל הזמן אני לוקח הרבה כדורים. אמרו לי שדוקטור פילוסופיה, וזה לא, אסור לו לכתוב מרשם. נו, אז אני, כבוד, אני בולה, אבל מרשם לא יכול לכתוב. תודה רבה, כולם. הם זוכרים אותי, אני שוויצר, אני לא רוצה שהם שכחו אותי בכל זאת. זה אני לוקח בשמחה. תודה רבה.